ענבלי ואספי, תחת חופה ביום החג שלהם, שהוא גם חג שלנו. ענבלי, בתנו הבכורה, הובלת אותנו להרבה החלטות בחיינו, בזכותך החלטנו, אמא ואני, להתחתן, והיית עדה לחתונתנו. היה מאוד קשה להסתיר אותך בספינת החתונה. הבאת אותנו להחלטה שלא לקבל את הלינה המשותפת, היית הילדה הראשונה שלא ישנה לילה אחד בלינה משותפת בקיבוץ. אמא שמרה עלייך כמו הלוויה שומרת על גוריה, יחד עם אחייך היית הקטליזטור לחתנו לעזוב את הקיבוץ ולבנות את ביתנו כאן בקורנית, והיום את ואסף מתחתנים כאן בקורנית, ובזכותנו הצלחנו גם למצוא מחדש את פני גינתנו ואת הבית שלנו, את האתר בו אנחנו מתאספים. דחפת אותנו למהלך מאתגר, אכן כמוני מאושר היום להחלטתכם לקיים את התכונה כאן. ולבסוף, האושר הגדול ביותר הוא עם ההחלטה שלכם לבנות כאן בקורנית את ביתכם. כפיים. ולאספי, הכרנו אותך לאט לאט, בתחילה בשדה בוקר ובאשלים, בחור מופנם שלא מרבה לשתף ולהביע רגשות. אחר כך בביקורים שהלכו ותחפו בבישולים, סופי שבוע, בטיולים, ובהתמודדות עם פלוטו כגור קטן אותו גידלתם כמו את ילדיכם, אהבה אין קץ, עד שהחלטתם למצוא לו מקום מתאים, ויוכל לחיות את חיי חופש שיתאימו לו. אך מעל לכל הדברים האלה למדתי להכיר אותך עם אסף בהכנות לחתונה. עבדנו יחד שעות וימים בהכנת האתר היפה הזה, בסבלנות ובחזון שבנית יחד עם ענבל. בנינו כאן ממש אבן על אבן, וזה לא מליצה למי שראה. בשקט שלך ובחריצות אין קץ יצרת יש מאין. אני מרגיש שחודשים אלה יצרו בינינו קשר שלא ניתן לייצר ללא בילוי כה אינטנסיבי משותף. ולך נביא הלל, איזה ילד מקסים גידלתם. זכות ענקית היא להכיר אדם כמו אסף, הטוב ביותר שיכולנו לחשוב עליו. ולכל ילדינו, הקסלרים והאשתים, כיף אדיר לראות איך שתי משפחות יוצרות קשרים חדשים, ונראה כאילו כך היו הדברים מעולם. אני בטוח שקשרים אלה ילכו והתעצמו בזכותם של אספי וענבלי, שיודעים כיצד לעזור לקשרים אלה להיבנות. אז ענבלי ואספי שלנו, שתמשיכו לבנות את משפחתכם על בסיס של אהבה וכבוד הדדי, כפי שאתם עושים זאת עד היום, שתמשיכו לבנות את עתידכם בדרככם הייחודית, ושתדעו המון אושר.